הרבה פעמים רע לבן אדם, הכי רע לו כשלא רע לו. למה? כי כאשר רע לך, אז יש לך איזה דמיון שאולי מחר יהיה לך טוב, אז לפחות יש לך תקווה. אבל יש לך, לא תמיד. לא, כי אתה מפנטז, אתה אומר, טוב, אם רק יהיה לי כסף, יהיה לי טוב, רק אני אהיה בריא, יהיה לי טוב. הרבה אנשים, למה הרבה אנשים אוהבים שיש להם בעיות? הרבה אנשים רוצים להישאר עם הבעיה, למה? כי הבעיה גורמת לו להרגיש טוב, כי הבעיה אומרת לו, טוב, אני רק, אולי תצא מזה יהיה לך טוב. היא משלה אותו שיהיה לו טוב. אבל כאשר אתה יוצא מהבעיה, אתה מגלה שעדיין רע לך. כי במהות שלך כבן אדם עדיין רע לך. אני לדוגמה את שיא הרע בחיים שלי חוויתי כשהיה לי טוב. כשסיימתי את רשימת הטודוליסט שלי, אז הרגשתי את שיא הרע כאילו. כי תמיד אמרו לי, טוב, אם אתה תשיג את זה ואת זה יהיה לך טוב. אמרתי, טוב, בוא נשיג את זה. והייתי בפנטזיה שאם אני אשיג יהיה לי טוב וטוב וטוב. אבל כשהשגתי את הרשימה, מה זה היה לי רע? היה לי כל כך רע שבזכות זה אני מדבר איתך היום ומספר לך כמה החיים יפים, כי בזכות זה התקדמתי. אבל הרעיון הוא ששיא הרע הגיע כאשר קיבלתי את כל מה שרציתי. שאלה אם קיבלת מה שרצית, או מה שרצית. כל מה שרציתי. כל מה שאני חוויתי את המצב שכל מה שרציתי יש לי. אם באמת רצית את זה, או שידעת שזה דברים שגורמים לאושר לכאורה. אני לא ידעתי שזה לכאורה. אם הייתי יודעת שזה לכאורה, לא הייתי מתאמץ כל כך הרבה. חשבתי שזה באמת עשו אותי מאושר. אוקיי. כל מה שאני בא להגיד, תקלטי משהו, יש פה משהו רציני. כאילו, לפעמים בן אדם שרע לו, הרבה יותר טוב לו מאשר בן אדם שטוב לו. למה? כי כשאתה רע, אז אתה כאילו יכול לדמיין שבעתיד יהיה יותר טוב. כשטוב לך, הרבה פעמים אתה יודע שבעתיד לא יהיה יותר טוב. למה המקום הכי גרוע בעולם זה גן עדן? למה גן עדן, לא הגן עדן שאני מכיר אותו, הגן עדן שמספרים עליו, למה זה המקום הכי גרוע בעולם? כי פה שרע לך, אומרים לך טוב, תקשיב, בעתיד יהיה לך טוב. אבל כשאתה מגיע לגן עדן ואתה מגלה שגם שם רע לך, מה אז תעשה? לאיפה תברח? נגיד קורא לך פה משהו רע, אומר לך, תקשיב, אחרי שתמות תקבל הסבר. אז אתה מת ואתה מקבל הסבר ואתה רואה שההסבר לא טוב. אז עוד יותר רע לך. כי אתה אומר, למה זה גם מעטתי וגם ההסבר לא טוב? מה אני אגיד? אחרי שאני אמות, אני כבר מת. כאילו, כשאתה מגיע לגן עדן, לתחנה הסופית, כולם מפנטזים על הגן עדן. כשהם מגיעים, הם מרגישים מה זה רע, למה רע? הם מעולם לא הרגישו יותר רע. למה? כי כשאתה בגיהנום, אתה אומר, טוב, אם אני רק יצא לגן עדן, אולי שם הטמפרטורה תשתנה. אבל כשאתה בגן עדן ורע לך, אתה לא יכול להגיד, טוב, אם אני רק יעבור